לי ידיים. יש לי טייפים, אני מקווה שאני אשלים אחרי החבלה הזאת. תודה לרון. אוקיי, אחת. סקווט. אנחנו נוגעים עם היד ומביאים בעיטה. מושכים טוסיק לאחור, בטן אסופה. קמים, קיק, מפעילים את כל זה. נשיפה. זה תרגיל ראשון. תרגיל שתיים. אני עושה את זה על הכיסא. אוסף את הבטן, מניחה את הרגל. מורידה, כל הזמן נשאר ולא. מעט את הברכיים, שכים טוסיק לאחור, אוספים בטן, מניחים את הרגל, עולים, נשארים בדור, מורידים את העקב, נשארים. זה עוזר ממש לגייס את כל האזור של הבטן. תרגיל הבא. גם נורא נורא מגניב, אנחנו עובדים המון על השריר של הישבן וגם בטן. אנחנו פה במצב נורם. אני שולחת את הרגל לאחור, נמתחת, מחזירה. שתיים, קיק אאוט כאלף. נמצאים במצב בטוח, אוספים בטן, מותחים את הרגל, נשענים, מתפצים, מגבירים. יותר מאתגר, מה שעשיתי בסט שני, זה רק למתוח את הרגל, להשאיר אותה באוויר, ואז לעבור, למתוח את הרגל שנייה. כל הזמן בטן אסופה, מרפיקים קרובים לגוף. שתיים. צריך לעשות את זה לאט, על מנת שהברך תמיד תהיה מעל כף הרגל. ולא תתנדנד. תרגיל בטן נורא נורא מגניב. יד פה קדימה, אני עושה קלנץ'. אוספת בטן. פה אני כאילו דוחפת קיר עם היד, נשיפה. חשוב להדק את הגוף. לפני שאנחנו מתחילים, ולשמור על הבטן בפנים. צד שני, יד מתוחה, יד על האוזן, להתעדק, לאסוף בטן ומרפק לברך. שתיים, תרגיל ישן וטוב, נשיפה. גם כשאני מניחה את הרגל חזרה, אני ממשיכה להצמיד את הבטן, לא נותנת לה להשתחרר החוצה. ותרגיל. אחרון נורא נורא מגניב וכיפי גם לבטן וגם לירכיים שעשיתי זה תכף אני אעשה עוד טיימר קצת רגע סליחה אוקיי, אין לנו עוד 20 שניות אז אנחנו נכנסים למצב של סקווט ופה, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה קפיצה עם קירוב של הברכיים המרפיקים, נצמיד את הבטן, ואנחנו נקפוץ קדימה. מאוד מאוד חשוב להתקדם מהקצות, כשאתם נוחתים, אתם נוחתים על הקצות ושולחים את הישבן. מעבר לעקיבים, אוספים את הבטן גם ישר. 20 שניות. אפשר לזוז גם הצידה, ואז אנחנו נפעיל יותר את האלכסונים. וזהו, וזה יופי שאני יכולה להתאמן גם
שאני צריכה יותר להיזהר על פלג גוף עליון. זהו, תמיד יש רעיונות ופתרונות, ותודה לאורון שסידר לי את אלה ועזר לי עם הכאב. נמשיך להתעדכן. אימון נעים.